אתם יודעים מה שזה? לכתוב? קולמוס, תובל בדיו, כותב עוד אחת, תובל עוד פעם. אם אני אתן את זה היום למישהו בדור שלנו, הוא זורק את זה ובורח. עזוב אותי, שגע אותי, מה זה, יש לי כוח? היום, רבותיי, זה דור של מפונקים. בלי מזגנים, בלי מיטות, בלי כלום. רבותיי, אנשים עסקו בתורה. באיזה צורה עסקו בתורה? עם נרות יושבו ללמוד בלילה, עם נר. נר יושב ללמוד, נסו פעם ללמוד עם נר, תראו מה אתם רואים. תראו מה אתם רואים. רבותיי, אנשים ישבו ועסקו בתורה בצורה הכי קשה שיכולה רק להיות. איזה חיים היה להם? כלום, שום דבר אין להם בחיים שלהם חוץ מתורה. הסתכלו מי היה השח, אנשים נפטרו בגיל 40, מה הספיקו לכתוב? מה הוא הספיק ללמוד? מה זה? ודאי זה לא נתפס. אנחנו לא יודעים להעריך את מה שיש לנו ביד. היום עם הטכנולוגיה של היום, היה צריך להיות פי כמה וכמה. יש מלא ספרים, היום ספרים לכל דורש. כל דורש. מרן הרב עובדיה עליו שלו אמר, פעם לא היה ספרים, היינו עניים בספרים. והיום יש הרבה ספרים. אמר, פעם היה הרבה, לא היה הרבה ספרים, אבל היה מי שילמד. היום יש מלא ספרים, אבל היה מי שילמד. כך הוא אמר. לרצות לדעת. ללמוד. איך מגיעים לזה? שאני אעריך את עצמי נכון, ואני יודע מי אני, מה הנשמה הגדולה שבי, אני יודע מה זה הבורא יתברך, הדבר המקשר בינינו, המתווך, תורה. הוראי תקוד שבריך ומישראל חלו. שאתה תבין את הגודל שלך, מה אתה שווה, אתה תוכל לפעול, אתה תוכל ללמוד, אתה תוכל להתקדם. אבל אם אתה תזלזל בעצמך, וזה שיטות היצר, השיטה של היצר להגיד לך, אתה קטן, אתה לא מסוגל, אתה דפוק, עזוב, ממך לא יצא שום דבר. איי, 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 מרן הרב עובדיה עליו שלו, אומר, כי הלל רשע דרכו. אומר, רשע בדרך שלו, נהיה פתאום הלל הזקן, נהיה ענב. מי אני, מה אני, אני לא מסוגל, עזוב אותי, אני קטנצ'י. הלו, והקבעתי פה בדרכי השם, אני יכול, אני מסוגל, אני ראוי. ויודעים, אנשים עושים מבחנים ברבנות, הם אומרים לעצמם שהם לא מסוגלים. הם מתחילים ללמוד, הם אחר כך לא מאמינים, הם לא מאמינים ביכולות שלהם. הם אומרים, לא האמנתי בחיים שאני יכול לעשות דברים כאלה. מה זה? אני לא האמנתי בחיים. אותה יש לי בחורים בישיבה שלא גמרו כיתה א', הם ברחו מהכיתה. הם לא יכולים לשבת יותר מחמש דקות, והם זורקים למורה כיסא בראש. הוא לא מאמין שהוא יכול לשבת ללמוד. ופתאום יושב 5, 6, 7, 8, 9 שעות יושב לומד. ופתאום אתה רואה בן אדם לומד, בן אדם יודע, בן אדם כותב, בן אדם עושה מבחנים, בן אדם עושים 100 במבחן. מטורף! אנשים שהגיעו להם לישיבה ראו כתב רש"י, אמרו לי, מה זה? זה נראה כמו קינים. מה כתוב פה? לא יודעים כלום. רבותיי, אנשים שהיום יושבים ועמלים ויודעים תורה ויודעים הלכה ויודעים... מה זה? שאתה תאמין, ואתה תדע את הערך, אתה תדע, אתם יודעים, יש תנדבי אליהו, שמו איזה תנדבי אליהו, וואו, אליהו הנביא הולך בדרך, ופוגש יהודי, תארו לעצמכם איזה יהודי זה, יהודי שפוגש את אליהו הנביא, אבל אנחנו את אליהו מהפלאפל לא פוגשים, הוא פוגש את אליהו הנביא, ואליהו מדבר איתו, אשר מי שראה בנה בחלום, במציאות רואה אותו, וואו, מה אומר לו אליהו הנביא? בני, שלום עליך, שלום עליך רבי, שואל אותו אליהו הנביא, אתה לומד תורה? לא, לא. למה אתה לומד תורה? אין לי שכל, אני דפוק. חפף, לא אני. חברים שלי חכמים, אני יצאתי עם חרמת, לא, אין לי. אומר לי אליהו הנביא, אוקיי, מה יש לך ביד? אמר לו, זה? זה רשת. מה זה רשת? רשת, תופסים דגים. מה? איך אתה עושה את זה? תספר לי. אז הוא מספר לו, הוא לוקח חוטים, והוא הורג את הרשת, והוא עושה ריבועים, ו... אמר לו, מאיפה אתה יודע לעשות כזו רשת? אבל זה אבא שלי לימד אותי. אמר לו, אבל אין לך שכל. איך הצלחת ללמוד לעשות רשת? לא, אם אני לא יודע את זה, אני אמות, מה אני אוכל? אמר לו, אליהו הנביא, עכשיו אתה הבנת, שאם אתה מבין שתמות, אם לא תדע, אז אתה יודע. אם היית יודע שבעולם הבא תמות בלי תורה, גם היית יודע. רק אתה לא רוצה לדעת. אתם מבינים מה שהולך כאן? אם אדם יבין שבעולם הבא בלי תורה מתים, הוא ידע תורה. אתה מה הבעיה שלך? אתה חושב שאפשר לגשת לעולם הבא בלי תורה? רבותיי, לעולם הבא יש גמרא במסכת ברכות, והגמרא שואלת ענה נשה במאי קזחיה. במה זוכות אנשים לעולם הבא?
עד שהגמרא עונה, בזה שהם שומרים על הילדים, ושולחים אותם לתלמוד תורה, ושומרות על הגברים שהולכים ללמוד תורה, עד שחוזרים, ומנתירה לגברי ולטפי לדעתו בקנישתא ובברבנן, אומרת הגמרא, אחרי שאתה, כולם עומדים ושואלים, תגיד לי, השוביניסט? מה זה, במה היא קזרחיין? מה זה, תגיד לי, אתה רציני? מה זה נשים? מה זה הדרת נשים פה? ומה נשים זוכות לעולם הבא ששומרות לבעלים? מה אין להם מצוות? מה אישה לא שומרת שבת? אין לה נידה, טהרת משפחה, אין לה הכשרת המאכלים, אין, מלא מצוות, מה? פשוט גם רואים תורה, אוקיי. תני מה התשובה, כולם אומרים, עולם הבא בלי תורה אי אפשר לקנות. דרך אגב, מי שלא יודע, תחיית המתים, חז"ל אומרים, מי כאן בתחיית המתים, מי שלומד תורה, כל שיש לו טל תורה, טל תחייה מחייהו. אין לו טל תחייה, אין טל תחייה מחייהו. אומר המדרש, ממה נהיה טל תחייה? כשאנשים באים לשיעור, יש כאלה שניהם, כל השיעור שהוא חלומי. יש כאלה עושים לך גם מוזיקת רקע באמצע השיעור. לא מבין איפה המסור הזה מהאזור, מהנגריה, איפה זה הגיע? אנחנו צוחקים, אשרי עם ישראל. זה משהו, אין דברים כאלה, קשה לו. הוא בא מהעבודה, אני מכיר מסתכלים על האנשים האלה, אני מקנא בהם. אני אומר, אני לא יודע אם אתם עומדים בניסיון שלהם. אני כל היום בכל מיני לומד, בישיבה. הוא בא מהעבודה, מרוסק. אני יודע מה זה לבוא מהעבודה. אני פעם הייתי עובד, הייתי גנן, הייתי מגיע מרוסק. אני מבין מה זה עבודה, אני מבין מה זה... איך אתה מסוגל להגיע לשיעור? אשריך! והוא יודע שהוא נרדם והוא מגיע. אספר לכם סיפור. סטייפלר, עליו השלום. רבנו יעקב ישראל קניאבסקי, סטייפלר יעקב ישראל. רבותיי, מי שלא יודע, סטייפלר זה היה כמו אריה. גם הפנים שלו כמו אריה, והוא לא היה שומע טוב באוזניים. אתם יודעים למה הוא לא שומע טוב באוזניים? הוא היה ברוסיה. הוא היה ברוסיה, והלכו אותו לצבא. הלכו אותו לצבא, אז שם מהקור היו רשעים האלה, לא נתנו להם מעילים לחיילים. היו נותנים מעיל לשניים, היו מתחלפים ביניהם, פעם הוא לובש, פעם הוא לובש. הגיע שבת, אז אחד לבש את המעיל, היה צריך לתת לסטייפלר את המעיל. מה הוא עשה? תלה את זה על העץ. מי שלא יודע, יש הלכה בשולחן ערוך, שאסור בשבת לשים על העץ שום דבר לתלות, אסור להשתמש במחובר. לא להוציא ולא לשים. כשאנשים לצערנו נכשלים בזה, הולכים בשבת לגינה, יש לו שקית, יש שם איזה זיל שיוצא מהעץ, בליטה הוא תולה את השקית. אדוני, אתה עובר על איסור. בשימה ובהוצאה, אסור. אלא אם כן, זה נקרא, מה שנקרא, יש לזה צידי אילן. וזה הלכות, מה אתה עושה? סטייפלר רואה שהוא שם לו את זה על העץ. מה הוא יגיד לו, תוציא את זה? יכשיל אותו? סטייפלר אמר, שבס, שבס קוידש. אין מצב. אמר קר מאוד, פיקוח נפש. מה עושים? 5 דקות לא פיקוח נפש, נכון? חיכה 5 דקות. אחרי 5 דקות גמר עוד 5 דקות, וככה עד שיצא שבת הוא לא שם את המעיל. מרוב כל רבותיי הוא קיבל באוזניים, הוא לא שומע. אבל כשהוא היה מדבר, הוא היה צועק, כי הוא לא שומע את עצמו. מה אתה? היית נכנס לחדר שלו, היית עף, עד חדר מדרגות מהפחד. היו צעקות, וואו, איזה צעקות. פחד עם מי? בקיצור רבותיי, הסטייפלר יום אחד עולה לנהג מונית, הוא לוקח אותו באוטו. סטייפלר לא יודע מה זה אותו, הוא יודע מה זה ללמוד תורה, לא יודע כלום. אז הוא רואה את הנהג, הוא גם מעביר לוחים, אומר לו, תעזור, תעזור, תחזיק את ההגה, אני ארבב לך את הדלק. אומר לו, איזה דלק, הרב, אל תיגע בכלום. אומר לו, סטייפלר, תגיד לי, אתה לומד תורה? הוא כמעט מסכן, עף לו הראש מהחלון. אומר לו, הרב, אני מתבייש. למה אתה מתבייש? אתה לא הולך? אני הולך, הולך, אבל אני מתבייש. אז מה אתה מתבייש? אני מגיע לשיעור, כל הזמן אני נרדם. מגיע לשיעור, אני כל יום על המונית, אני מגיע לשיעור, נוחר. תשמעו, תקשיבו טוב, רבותיי, סטייפלר לא יודע לדבר סתם. אשכנזים בכלל לא יודעים סתם לחלק קומפלימנטים. מאוד תקיפים. מאוד תקיפים. אתה יודע מה אמר לו סטייפלר? תברך אותי. אבל מה? הרב גם צוחק עליי? תברך אותי, אמרתי לך! אמרו, על מה? אומר לו, אתה צדיק! אתה נרדם ואתה בא לשיעור! אין כמוך! אחרי יום שלם של עבודה! השם יתפאר בך! תברך אותי! לא עזב אותו עד שהוא ברך אותו, שמעתם? אתם מבינים על מה אני מדבר? יש בן אדם בא לשיעור, נופל לו הראש על הגמרא. עכשיו שהוא יושן, הוא מייצר גלידה. שלא רוק על הגמרא, מחבר את האותיות.
היה לו שם דייסה. חז"ל אומרים, רבותיי, תקשיבו טוב, הרוק הזה שיוצא לאדם בשעה שישן, מזה עושה הקדוש ברוך הוא טל של תחייה וחיית המתים. טוב, אז בטח יש כאלה עכשיו יגידו טוב, אני חייב לייצר קצת טל, אני אתחיל להירדם. אח שלי, אל תייצר טל ואתה עשה טובות. שם תלמד, אל תבלבל את המוח. אל תדאג, הטל מוכן לך. אבל, רבותיי, תדעו לכם, טל תחייה מחייב. שלומדים תורה, יש כוח. אדם צריך לדעת להעריך תורה. אדם צריך לדעת להעריך מצוות, לדעת להעריך את עצמו ולדעת שעולם הבא בלי תורה אין. אין, כמו שאין תחיית המתים, אין עולם הבא בלי תורה. תורה זה הדולר בשמיים. רבותיי, אם יש לאדם עכשיו שתי מצוות, תקשיבו טוב, או להציל מת, להציל בן אדם ממוות, או ללמוד תורה. מה יותר גדול? כבר נפש דוחה את כל התורה כולה, נכון? כן, אבל אחד שהזדמן לו להציל מישהו והיה חייב לעזוב את הספר, אחד שלא הזדמן לו להציל מישהו, מי יותר גדול זה שלמד תורה יותר מזה שהציל נפשות. גדול תלמוד תורה יותר מהצלת נפשות. מי שיכול להגיד לי למה? כי בעצם לימוד התורה שלך אתה מציל את כל העולם כולו. מישהו מבין מה זה לימוד תורה? מה זה מילה? מילה שאדם אומר, מילה אחת. לנטוע שמיים וליסוד ארץ. מישהו מבין, רבותיי, מהי ההצלה? אנשים מסתכלים החוצה וחושבים, עכשיו הייתי, אני מסתובב בארץ, אתם יודעים, ביום העצמאות, אני אומר לכם, זה, יש אנשים אומרים, יום כיפור קשה. יום כיפור בשבילי זה כזה קטן ליד היום הזה, אני מתרסק. עכשיו מפה לשם, משם, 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 דבר פה, דבר שם, דבר פה, דבר שם, עד עכשיו לא אכלתי. זה מעזור, כפרת עוונות. זה גם כמו כיפור. מה אני אומר לכם? רבותיי, עליתי ב- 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 בדרום היום. היינו באופקים, והיינו ב... איך קוראים לזה? ארדיד השמות שלהם כבר. יבנה. יבנה, והיינו ביבנה, והיינו אחרי זה ב... איך קוראים למקום השלישי? היינו ב... טוב, עוד מקום, לא משנה. רבותיי, היה שם מטסים, פתאום אני רואה בשמיים... מטוסי קרב! מה זה? תראה איזה חזקים אנחנו! אנשים מסתכלים... יו, הולדי! מה היית? מה היית? נבהלת ממטוס? אנחנו נקרא אותם! קרא אותם, אחי! הוא הלכה לזמן! מה תקרא אותם? יש לך צבא. יש לך לנו אחלה נשק, אחלה חיילים. ואסור לראות במחבלים שנאמר, אל תראה ישראל, אל תראה. אסור דאורייתא. תגידו לי, אני שואל אתכם שאלה, תן לחיילים רובי מים יותר טוב, בואו נשפיץ לו בעין. אתה יודע מתי מותר לך לראות? אם הוא הרג אותך, תהרוג אותו. אבל איך אני ארוג אותו, הוא הרג אותי? תנסה לקום. זה מדינה של מטורפים. יהיה לך את כל הנשק והשם ייקח לך את היכולת, אז מה אתה שווה? תגיד לי. מה אתה שווה? ספרו לי. יש לנו צבא, והם יורקים לנו בתוך הפרצוף. הם עורבים ליד, כאן נותנים להם כפות. חיילים מספרים לי, אסור להם לזוז. כי הם מצלמים. רבותיי, בארצות הברית, להזכיר לכם, ברחוב, אתה יושב באוטו, שתי ידיים על ההגה, שוטר אומר לך עצור, הורדת יד מההגה, מותר לו לראות לך בראש. אזרח, לא מחבל, נותן לך אחד בתוך המוח. פה, מחבל בא לך, נותן לך בוקס, אל תגיד. אני אביב ואין המולווים, שומעים לך פתאום ואין המשיבים? בואו לו את הראש שלו, צריך לשבור לו, אל תזוז. מחבלים מרסקים יהודים, לא עושים להם כלום. רבותיי, מישהו סיפר לי, חבר שלו הרביץ לערבי, הרביץ, 7 שנים קיבל. 7 שנים! בירושלים! רבותיי, במבצע שומרי החומות. אתם זוכרים שהיה בלגן בארץ, בבת ים, בלוד. רבותיי, במבצע שומרי החומות. שתי בחורי ישיבה, באו להם שתי ערבים, הרביצו להם מכות. הבחורי ישיבה הזאת כנראה היו קצת מתאמנים. פירקו לערבים את העצמות. היה משפט. תקשיבו טוב, היה משפט. הם באו בטענה לשופטת שהם הערבים יסכו לדקור אותם. היא אמרה, לא מגיע לערבים כלום כי אתם הגבתם להם, אז הם יכולים ללכת. שמעת איזה יום? הגבתם. אתם מבינים איפה אנחנו נמצאים? אנשים אומרים, אנחנו... יום העצמאות הזה ויום הזיכרון... לא, אני שואל שאלה, יש לנו עצמאות או לא? אנחנו באמת חיים בעצמאות? אנחנו חיים בעצבנות, תסלחו לי שאני אומר את זה. זה יום גדול, קיבלנו מדינה. אבל השם, מישהו פעם אמר, אתה יודע מה זה דומה המדינה שלנו היום? זה דומה לאחד שלנו שנים ילדים. שנים לילה ילדים. ברוך השם, אשתו בהיריון.
הגיע ללידה, והוא מחכה בחוץ, יוצא השרופא, אדוני, יש לי שתי בשורות בשבילך, אחד רעה ואחד טובה, במה להתחיל? אבל אדוני, מה, תתחיל? תתחיל בטובה, מה כבר יכול להיות? יש לי בן, הכל טוב. אמר לו, יש לי שתי בשורות, אחד טובה, נולד לך בן. אחד רעה, ילד מפגר. יש לי שתי בשורות, יש לנו מדינה. בשורה שנייה, מפגרת. שולטים עלינו מטומטמים, שונאי ישראל, שולטים עלינו בגץ, אנשים שרוצים לחבות כל זיק של יהדות. אין להם כלום בראש שלהם. אבל מה? אין לי טענות אליהם. יודעים למי? אלינו. אם היינו לומדים תורה, שמי מזיז אותם. אנחנו לא בסדר, אבל השמים אנחנו, עזוב אותם. הם היו כאלה, נשארו כאלה. השם השליט לנו לערב רב, למה? כי אנחנו לא בסדר. מי הראש ממשלה שלנו? גוי! רבותיי, באמת גוי, מי שלא יודע. אמא שלא יהודיה, לא יהודיה, היא התגיירה בגיור רפורמי, אמא שלו גוי, מה הוא? גוי, הוא יוצא מן התמת, אנשים פעיל אמור חלל שבת, הוא לא חלל שבת חייב מיטה. גוי של שבת חייב מיטה. גוי שהוא לא שבת שבת. הוא צריך לשמור שבת? הוא לא יודע איפה הוא גר. אמרו לי, אתמול היה טקס של יום הזיכרון, היו שם כל עם חבית ישראל, והיה שם הרב יצחק יוסף, הוא אפילו לא התייחס אליו. הוא לא אמר מילה על הראשון לציון, שהתפייש לו, בושה וכלימה. אם המדינה הזאת קיימת, בזכות מי היא קיימת? זכות גדולי ישראל ולומדי התורה. שמעו מה, שמעתם מה שהרב יצחק יוסף סיפר, השם ישמור אותו? אומר, הייתי אצל פוטין, לא עכשיו, לפני המלחמה. אומר, שעה וחצי ישב דבר איתי, חשבתי נפנף אותי בחמש דקות. אתם יודעים מה הוא אמר לי בשיחה? אמר לי, דע לך, אין היגיון לעם שלכם שקיים. ואני אומר לך, כבוד הרב, אם העם שלכם קיים, זה בזכותכם, אתם הרבנים, שאתם מדריכים אותם בדרך התורה. שמעתם? פוטין! אז מה אתם אומרים? פוטין מבין את זה, ערבים מבינים את זה, כולם מבינים את זה. אתם יודעים לא מבין את זה? אצלנו, אנחנו לא מבינים את זה, זה הבעיה שלנו. אנחנו לא עומדים לא על מטוסים, ולא על טנקים, ולא על חיילים. אלה ברכב, אלה בסוסים. ואנחנו בשם אברהם נזכיר מה קרו ונפלו, ואנחנו קמנו ונתעודה. מי שומר עלינו? רבותיי, שאנחנו לומדים תורה, אבל בעיקר באחדות. רבותיי, לשמור על האחדות, לשמור על האחדות. אם אתה לומד תורה ואתה עושה מחלוקת, לא שווה כלום. ועל הראיה, יש פה מישהו שיכול להצביע ולהגיד לי שהוא לומד תורה כמו תנאים? בחלמות בלילה. אין דברים כאלה, אפשר לתאר מה זה תנאים. רבותיי, תלמידי רבי עקיבא היו תנאים. וכל 24 אלף האלה נעלמו מהעולם. בפרק זמן קצר. למה? שלא נהגו כבוד זה לא זה. כשאנחנו נדע להעריך תורה ולהעריך האחד את השני, ככתדה שאני לא מעריך את השני בגלל הפרצוף שלו. תראה איזה חתיך, תראה איזה יפה. עזוב את הפנים. הגמרא מביאה במסכת תענית שאמרה לו בת קיסר לרבי יהושע בן חנניה, אי תורה נאה בכלי מכוער. אמרה לו ככה, הלו, אתה כזה חכם, אבל איך אתה נראה? שבר רחל. אמר לו, תגיד לי ביתי, היכן של בית אביך, קיסר, שמים את היין. אמרה לו, בקדים של חרס, למה? אתם לא מתביישים, אתם עניים, שימו בקדים של זהב. הלכה, אמרה לאבא שלה, שמו בקדים של זהב. כל היין הלך לעזאזל, מיץ. מה זה, הקיסר בא לשתות יין ואין לו יין? לא יכול להשתגע. הוא רוצה לשתות, אין? מה זה, כל ה... אמר לאמיתי, מי אמר לך כך? הדוס הזה. הדוס? תביאו את הדוס! הגיע הדוס? למה אמרת ככה? אמר לה, רב, אני אמרתי לה, היא שאלה, אני עניתי. מה היא שאלה? אמר לי שאני תורן נאה בכלי מכוער. ומה אמרת לה? אמרתי לה, זה אותו דבר. כלי מכוער, בפנים יין, מה זה? אמר לו, אז מה אתה אומר? שרק מי שמכוער לומד תורה, יודע? אמר לו, כן. אמר לו, אבל ראיתי יפים שכן יכולים ללמוד, למדו תורה, היו יפים. אמר לו, אם היו מכוערים, כל שכן. מחלוקת רש"י ותוספות, האם הם היו מכוערים? רש"י אומר, אם היו מכוערים, תוספות אומרים, היו שונאים את היופי. אתם מבינים מה שאני אומר? אנחנו לא מסתכלים על פנים של בן אדם. פנימיות, פנים, מה יש בתוכו רצוף אהבה? תסתכל לי, יופי! רבותיי, אם אנחנו נדע להפנים ולדעת מה התורה שווה, טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וכסף, מלאכי שרת רבים עם משה רבנו, אתם קולטים, רבים איתו. הם רוצים פנה אותך על השמיים, ואתה לא רוצה ללמוד תורה. כל יום יוצאת בת קול מהר חורב ומרחזת, אוי להם לבריות מהנבונה של תורה. כמה צריך האדם לתרוח בלימוד התורה? בלימוד ההלכה?
יש שיעור בשבת, לך ללמוד. לך ללמוד. יש כאלה בשבת, קוראים תשדינים. יושנים, לא יודע מה זה, גלגול של מי זה. גלגול של חופנוס רופוס. כמה תישן? לא, אני עייף מכל השבוע. למה אתה חושב שאפשר להשלים? מה שאתה עייף מכל השבוע נגמר. מה שתישן עכשיו, אחד שעייף מכל השבוע ישן עכשיו 10 שעות, זה ישלים לו? אין דבר כזה. אומרים הפוסקים שמי שישן יותר ממה שצריך זה מזיק, זה לא מועיל. יושנים, הלכת בצהריים, אכלת בבוקר, באת מהתפילה, אכלת, הלכת לישון, שעה, שעה וחצי, לך ללמוד. לך ללמוד, בין פורת יוסף שבת כזו ארוכה. יש כאלה? מביאים עיתונים, מבטח השם בי עתון. בר מינן, מעריב ערבים שלא בחוכמה. ידיעות התומה 2-4. תגיד לי, עיתון לאישה, לכלב, לעציץ, לג'וק. תגיד, אתה מדרוב? מה אתה עושה? זה עשוי קרות, זה באמצע השבוע, זה מוקצה. בשבת זה בר מינן. איך אתה מסוגל לגעת בדבר הזה בשבת? זה חילול שבת שאין דברים כאלה. לשבת ללמוד תורה, הוא אליהם לבריאות מלבונה של תורה, שב תלמד. רבותיי, אני רוצה לספר לכם סיפור. עד מתי יש לנו זמן? חצי שעה. חצי שעה זה בסדר גמור. אני אספר לכם סיפור, תשמעו סיפור שייתן לנו תמונה. היה גאון, קראו לו רבי חיים קרייזלירד, עליו השלום. הוא היה גאון עצום. תלמיד חכם, פילה פלאות, הרב עובדיה אהב אותו, אהבת נפש, הוא ידע את כל הש"ס בעל פה, מילה במילה. ממש ככה. הוא היה מתמיד עצום. הוא שואל שאלה. הוא אומר, אני לא מבין. בפרקי אבות כתוב, חביבים ישראל שנקראו בנים למקום. חיבה יתרה נודעת להם שנקראו בנים למקום. חביבים ישראל שנקראו בנים למקום שנאמר, בנים אתם, לאדוני אלוהיכם. חיבה יתרה נודעת להם שנקראו בנים למקום. אומר, אני לא מבין. לא מבין. אני מבין מה הוא אמר, התנא, שחביבים ישראל, כי חיבה, כי באמת הם בנים למקום, כי כתוב, בנים אתם. מה זה ההמשך? חיבה יתרה נודעת להם. מה זה הוסיף? מה זה הוסיף? המלל הזה, מה זה נתן לי להבין? אומר, שנים התחבטתי בזה ולא הייתה לי תשובה, עד שהשם יתברך נתן לי לראות מעשה, ראה מעשה ונזכר הנחה. ראיתי את המעשה ולפי זה הבנתי. מה קרה? הוא אומר, אני יושב בביתי, הוא היה רב באירופה, ויום אחד אני שומע דפיקות בדלת. פתחתי את הדלת, אני רואה מולי איזה יהודי זקן, ישיש, כבוד הרב, אפשר לבקש מכבוד הרב טובה? בבקשה, כנס, הושיב אותו, עשה לו קוסטה. כן, רבי יהודי, מה אני יכול לעזור לך? הרב, אני לא מכיר פה אף אחד שאני יכול לסמוך עליו כמו על הרב. הרב, איש אלוקים. הרב, איש נאמן, אני סומך על הרב. יש לי פה פיקדון כבד לתת לך. יש, המשפחה כבר איננה, אין אף אחד. יש איזה בן שכבר 30 שנה אני לא רואה אותו. אם הרב יוכל, יש לי פה חשבונות בבנק בשוויץ. הרב ישים אותם אצלו. אם יגיע הבן, ייתן לו אותם. שמחה רבה. אם אני אפגוש, שמחה רבה. הרב לקח, החביא את זה איפה שהביא, עברו להם שנה, שנתיים, 5, 10, 15, 20, 25 שנה. אתם שומעים? 25 שנה. הרב עולה על הרכבת, נוסע שעתיים וחצי בנסיעה. פתאום הרכבת עוצרת, תחנה, עולה מישהו לרכבת, בדיוק לקרון שלו. מי עולה? יהודי, עני מרוד, גדם קרועים ובלויים, מהובים. השיער שלו כמו קש, הכל דבוק, לא התקלח מהשמיטה הקודמת. נראה כאילו הגריז על המוח שלו. מפחיד! בן אדם נראה מסכן מקומד. לא אכל, לא שתה, בישב בדיוק ליד הרב. יושב ליד הרב, הוא עושה ככה. שער לי, תגיד לי, אתה רב? מכירים את אלה? תגיד לי, אתה רב? אתה יכול לענות לי? אמר לו, מה השאלה שאני אענה תשובה? תגיד לי, עד מתי? עד מתי? אמר, עד מתי מה? אבל עד מתי? תראה איך אני חי. פעמים ששלושה, ארבעה ימים לא באוכל לפה שלי. מקלחת אין מה לדבר בכלל, לא יודע איך זה נראה.
לישון פעם על ספסל, פעם באיזה גינה, שמגרשים אותי הפקחים באמצע הלילה, או שאיזה חתול עולה לי על המוח, אל תשאל לך לחי. שנים, שנים אני ככה. עד מתי? עד מתי? תגיד לי. אומר הרב, תראה, מה אני אגיד לך, מה אני אלוקים? אנחנו לא יכולים לחשבל חזמונות שמיים, אבל תשועת השם כערב עין. בעזרת השם, שנייה יכול להתהפך. בעזרת השם, צריך להאמין שהכל מידו של הקדוש ברוך הוא, בין הטוב ובין הרע, וצריך לברך על הרע כשברך על הטובה, וצריך להאמין באמונה שלמה, שבעזרת השם עוד יהיו ימים טובים, השם יעבור, יברך אותך, אל תדאג אחי. לרב, אתה יודע כמה כאלה סיפורים שמעתי עד השם. כל אחד אומר לי, השם יעזור, השם יעזור, אני מחפש, איפה זה? אמר לו, השם יעזור בעזרת השם, אני אומר לך, תצפה לישועתו, וגם אם לא, צריך לדעת שזה עדיף. הרמב"ן כותב בספרו שער הגמול. הרמב"ן כותב בספרו שער הגמול, שאם אדם היה רואה עונשי גיהנום, בעולם הזה היה רואה אותם, היה מוכן לסבול 70 שנה איסורי איוב ולא להיות שעה אחת בגיהנום. אין בעל שכל אחד שלא יחליף. 70 שנה בלי הפסקי איסורי איוב ולא שעה בגיהנום. אמר לו, אז אתה מבין? אמר לו, כן, אני מבין, כבוד הרב, אבל איפה פורטים את זה, כבוד הרב? אני רוצה לחיות. מה עושים? אמר לו, הרב, אני אגיד לך. בוא, אני אגיד לך משהו. אתה צריך להאמין בקדוש ברוך הוא, והשם יעזור. תאמין, תפתח בו. הרב שואל אותו, תגיד לי, דרך אגב, מאיפה אתה? מאיפה אתה גר? אמר לו, אני גר. איפה שאתה מסתכל, אני גר. איפה שאתה רוצה, אני גר. אין מקום שאני לא גר. אני גר בכל מקום. ברחובות, איפה שאתה רוצה. אמר לו, הרב, כן, אבל מאיפה השורשים שלך? מי ההורים שלך? אמר לו, את השם של אבא שלו. כן, ואיך משפחה? הרב עושה ככה. איפה הוא היה גר? הרב כמעט תתעלב. מי זה? זה הבן של אותו זקן. אתם יודעים מה היה לזקן הזה בבנקים בשוויץ? 250 מיליון דולר. הבן שלו מסתובב ברחובות, חפש מה לאכול. הוא יכול לקנות את כל חולון. הוא הולך ברחובות. אומר לו הרב, תשועת השם כערפיים. בוא איתי, בוא. איפה אני בוא איתך? בוא איתי! בוא נראה. אתם יודעים ברכבת? הרב לוקח אותו למסעדה, הלו, תן לו מה שהוא רוצה, מה זה מה שהוא רוצה? הדברים הכי קרים. אמר לו, הרב לא נעים. אמר לו, אל תדאג, תאכל משלך אתה אוכל, תאכל. תאכל, תאכל. תאכל נשמה, דגים, מה שאתה רוצה, תאכל. אתה רוצה אפילו, אתה יכול להזמין דג מהאוקיינוס, הביאו לך עכשיו, תאכל. הביאו לו דגים, הביאו לו בשר, הביאו לו זה, וזה תאכל, לא הסיב ידו מבלע, רק אוכל. אז כן, לא ראה אוכל, הרבה זמן. בקיצור, רבותיי, זה גומר לאכול, מה אתה רוצה לשתות? קח יין, קח זה, קח פנטה, מנטה, מה אתה רוצה שתה? שתה. גמר לשתות, אמר לו, יאללה בוא, לאן? ספר. לקחת לו לספר, סיפר אותו, או, פתאום רואים ראש. וזה ראית רק ליפה, לא רואים כלום. קיצר סיפר אותו, לקח אותו לבית מרחץ, רחץ אותו, קח חנות חליפות, הביא לו חליפה, וקיצור, ויגלח, ויחלף סמלותיו, וירצו לו מן הבור. אתה לא מאמין שזה אותו בן אדם, פתאום אתה רואה איזה אפנדי אחד, מנה, זה לא יכול להיות שזהו. בוא נושא בו. בוא נה, כבוד הרב, תגיד לי, מה אתה עושה? בביתי. בוא אליי הביתה. מה אני אעשה לך בבית? בוא בוא. מגיע אליו הביתה, הוא פותח את הכספת, אומר לו, אדוני, בבקשה. מה זה? אבא שלך נתן לי להעביר לך את המסמכים הללו. בנקים בשוויץ. רבותיי, הוא הולך לשוויץ, 250 מיליון דולר, הוא חוזר להר, אומר לו, כבוד הרב, באתי לשלם לך על הבשר, על זה, וגם איזה טיפ, בשביל שכבוד הרב, של הישיבה וזה, הביא לו חבילה. אומר הרב קרייזווירט, עכשיו הבנתי את המשנה באבות. אתם יודעים מה פירוש המשנה, אני אגיד לכם. אומר הרב, תגיד לי, שאלתי את התלמידים שלי, אותו יהודי עני, עם בגדים קרועים, שבוכה על מר מזלו, באותם 25-30 שנה שהוא הסתובב כמו אני. הוא היה עשיר או אני? מה אתם אומרים? הוא לא עשיר. אמר להם הרב, טעות, אני! מי שיש לו 250 מיליון דולר, אני לא יודע עליהם, הוא אני! אחד שיש לו ביד יהלום, כזה גודל. אין דבר כזה, אבל כזה גודל. שווה 5 מיליארד דולר, בסדר? יש לו את זה ביד והוא חושב שזה אבן. הוא עשיר או אני? הוא אני, הוא יחליף את זה בשביל שקל. עשיו לא ידע מה יש לו ביד. הוא ראה בכורה, הוא החליף אותה בזיד עדשים. כי הוא לא ידע להעריך אותה. אז זה באמת לא שווה כלום. רבותיי, אומר הרב קרייזווירט, אתה יודע, עכשיו אני מבין את המשנה. מה כתוב במשנה?
חביבים ישראל שנקרובים למקום. אתה יודע מתי הם חביבים? אתה יודע מתי הם שווים? אה? חיבה יתרה נודעת להם, שאתה יודע את זה. שאתה יודע את זה שיש לך חיבה יתרה. שאתה יודע מה ערך הנשמה שלך, אתה יודע מה ערך תורה, אתה יודע מה ערך מצוות, אתה יודע מה זה בורא עולם, אתה יודע מה זה הקשר הזה. עכשיו אתה יכול להגיד שאתה עשיר. יש מלא אנשים עניים מסתובבים בעולם אחים שלי, מלאים כסף ועניים. הם לא יודעים מה זה חיבה יתרה נודעת להם, היא לא נודעת להם בכלל, לא יודע מה זה יהודי. הם נוסעים לחפש את עצמם, צעירים מחפשים את עצמם. אתם יודעים, כל אחד שגומר את הצבא, מה עושים? תחיל לטיון, איפה? במזרח הרחוק. בוא למזרח הקרוב, אחי. מה אתה הולך לחפש? מה יש לך שם? לחפש את עצמי. אמרתי למישהו פעם, אתה חפש את עצמך, תשאיר את הטלפון שלך בעיתון, מי שראה אותי שיצלצל אליי. הלו, הנה אתה! אה, תודה. או שתלך הביתה מול המראה, ותראה, אהלן, איפה היית? שוגע, מחפש אותך כבר שנים. חפש את עצמו, מי שיכול להגדיר לי מה פירוש של מי לחפש את עצמו? אתה יודעים מה זה? מחפש משמעות לחיים. איפה מוצאים את זה? מגיעים לעוד ימרות פרה באמצע הכביש. טוב, פרה לא מעניינת, אז הוא הולך לחפש, מה הוא הולך לחפש? הוא הולך לחפש, הוא הולך לעניינים יותר גבוהים. לחסמים, לטף, ושאלת, ומילה, ללמוד כל ההלכות של זה, לא סתם. ללמוד את ההלכות, שהוא שוחק, אומר, דקת, והוא עולה מבריאה לעשייה, צילות, עולה עד למעלה. שבת וינפס. חוזרים לארץ, ריקבון, אין כלום. חשבתי שאני אמצא משהו, וואלה אח שלי, קדחת. אבל הוא לא יספר לך את זה. שאל אותו אחרי הטיול, צצות לגבות, אחי, צצות לגבות. כי באמת קיבל צצות בגבות. מסכן, בזבז מלא כסף, חזר, רואה אין שם כלום. קדחת, הרמב״ם אומר, העולם הזה, אתם יודעים על מה דומה? אומר הרמב״ם, העולם הזה דומה לכיכר העיר, כיכר יעגולה. יושבים שם 10 קבצנים, אבל עברי. עכשיו אחד, בן אדם לא טוב, הוא לא יפה ככה לעשות. אחמן עבר, בא ואמר, קח 100 דולר. הוא לא נתן לאף אחד, סתם. עכשיו כל העניים, כל אחד של השני, מה שמך? אני קיבל את 100 דולר, נכון? תביא קצת. מה שמך? סליחה. שואל הרמב״ם, מי קיבל? אף אחד. וכל אחד בטוח שהשני קיבל. אבל האמת, אף אחד לא קיבל, מה זה העולם הזה? כל אחד, אהו, ראית איזה בית? אהו, ראית איזה אוטו? אהו, לך לווטרינר, אהו, שעושה לך זריקה. אף אחד לא קיבל, תבין, אין בעולם הזה מאושרים. מי שעוסק בתורה מאושר, מי שמסתובב פשוט בארץ ויתהלך בה זה ריקנות. רבותי אנשים מסכנים, מסכנים, תכניסו לראש. אם יש פה ילדים צעירים, בחורים צעירים, תקשיבו לי. אני בעל ניסיון, לא שלי, ניסיון של עשרות ומאות ואלפים שעברו תחת ידיי, מסכנים. ביום שגילו את התורה נהיו מאושרים. ביום שגילו את התורה נהיו בעלי סיפוק, הרגשה של שייכות, הרגשה שיש משהו בשביל לחיות בשבילו. מה יש לעשות בעולם הזה? תגידו לי יפה. מה יש לעשות בעולם הזה? העולם הזה משוגע. אתה רואה אנשים, אתה מסתכל, אתה אומר, בוא נעד אחד אדם יכול להיות משוגע. לפעמים חושב שיש גבול לשיגעון, אבל נראה שאין גבול. אין גבול לשיגעון. אתם האמנתם שפעם יכול להיות דבר כזה שמדינת ישראל תעשה יום הזיכרון האלטרנטיבי, יודעים מה זה? עשו יום זיכרון למחבלים, שמעתם? למה רק לחיילים עושים? צריך לעשות גם למחבלים? אתם מאמינים מה שאני אומר לכם או לא? אתם יודעים מי הייתה הנציגה שם שתתבייש לה? רבקה מיכאלי הלכה להיות שם הנציגה למען המחבלים. רוצחים אותנו, את הבנים, את הילדים, את ה... תגיד לי, מה קורה פה? רבותיי, מישהו פה התחלק לו על בננה, התחלק לו המוח. אנשים פה איבדו כבר כל פרופורציה, כל שכל, כל היגיון. אתה אומר, בואי נע, אבל... מה, אין גבול? אח שלי, אין גבול. אל תחפש היגיון בשיגעון, כי אין היגיון בשיגעון. השיגעון, רבותיי, זה יורד ויורד ויורדים ויורדים ויורדים, משוגעים! יש פרופסור אחד, קוראים לו פרופסור חצרוני. מדרובוני. הוא נראה כמו הצרות שלי, הוא נראה. אני חשבתי שזה בבון. מישהו יראה לי תמונה, חשבתי בבון. פרופסור? איך בבון יהיה פרופסור, ריבונו של עולם? רבותיי, הוא רוקד על קברים של חיילים. הוא מזלזל בכל... ומה?
והוא נותן לו במה ברדיו. אני רוצה לראות גבר אחד, שחרדי אחד, האם יסדבר את מה שהוא אומר. ומה עושים לו? היו תולים אותו. והוא פרופסור, מותר לו. מה לכם? תגידו לי, איפה אני חיים? אני רוצה לומר לכם, אחים יקרים, תדעו לכם, אם אין לנו תורה, אנחנו עבודים. אני רוצה להגיד לכם יותר מזה. לא שאנחנו עבודים כמו אומות העולם, אנחנו הרבה יותר גרועים מהם. כי אם ישראל עולים, פעם אחת נמשלנו לכוכבים, פעם אחת לאפר הארץ. אז אחר כך חוכבי השמיים, אפר הארץ. אם עולים, עולים עד לכוכבים ומעבר, ואם יורדים גם מתחת לאפר יורדים. רש"י, חומש בראשית. תחילת חומש בראשית, הקדוש ברוך הוא מברך את אדם הראשון ואת אשתו. ויברך אותם אלוהים ואומר להם, פרו ורבו, מילאו את הארץ, הורדו בדגת הים ובעוף השמיים. רש"י, הורדו. מה זה הורדו? אומר רש"י, רדו. שלמה המלך כתוב, והוא רודה מתפסח ועד עזה. רודה, שולט. אז תשלטו על בעלי החיים. דבר שני, הוא אומר, הורדו, אומר רש"י, פירוש שני, הורדו, תרדו מתחת לבעלי החיים, תהיו עוד יותר גרועים מהם. אז אני לא מבין, אנחנו מעל בעלי החיים או מתחת? תחליטו אתם. לאן אתה מושך? אני רוצה להגיד לכם, רבותיי, שבעלי חיים הם ממש לא כל כך גרועים. בהמה היא הרבה פחות גרועה מבן אדם. אתם ראיתם פעם פילים שעשו שואה לאיזה גדר פילים אחר? לא תראו גם. ראיתם פעם פיל נרקומן? אתם מתארים לעצמכם כמה חומר הוא היה צריך בשביל לפעף כזה? הוא היה צריך לשוט רגל ביום הראשון. אתם ראיתם פעם אריה ששוטה וודקה? לא תראו בחיים שלכם, רבותיי, שבעלי חיים ינסו לשנות את מהלך חייהם בלירה. סוס אוכל כל החיים עשב, ואף פעם לא מתלונן. הוא כל הוא מבסוט באותו עשב. תראה בני אדם, יש לו מזווה, אין משהו שאין בתוכו. יש לו מקרר, אין משהו שאין בתוכו. פותח את המקרר ככה, יש שתי הדלתות, עושה פתיחת אחד, 100 שקל, פעם ראשונה, נהיה זכר. פותח, סוגר, פותח את המזווה, אין לי מה לאכול. נעל אבוק. תסתכל, מה יש לך פה? אין לו מה לאכול. אני מזמין ג'אנק פוד בטלפון. הלו, תביא לי פיצה. אתם ראיתם פעם סוס מזמין פיצה? לא. כל החיים אותו עשב, אותו דבר, והוא מבסוט. פשוט בעיה. כלב, כל יום אותו בונזו, אותו בונזו. ראיתם פעם כלב, אומר לך, הלאה, כל היום מים, תביא קצת נקטרינה, משהו. תביא קצת, אני יודע מה, פנטה, מנטה, כולה. טעם החיים. רבותיי, הם לא מחפשים שינוי בחיים, טוב להם. במה? במה? זהו, קו. ואנחנו בני אדם כל הזמן בולבלים. רבותיי, אנחנו יצור הכי מסכן בעולם, תדעו לכם. כל זה מתי? שאין לנו תורה. שיש לנו תורה, רבותיי, הרב קניאבסקי עליו השלום. היה לי חם, חמי עליו השלום, היה מגדולי הדור. קראו לו הרב בנימין יהושע זילבר. הוא כתב את ספר אז נדברו, מרן הרב עובדיה מתכתב איתו ים. כל ספר שהרב היה מוציא, שולח לו, לידיד נפשי הרב גאון הצדיק, רבי בנימין יהושע זילבר. הוא היה תלמיד של החזון איש, שהיו באים לבקש ברכה מחזון איש, שאומר, לכו אצל בנימין הצדיק, ברכה שלו מתקיימת. וכך היה. מי שהיה מקבל ממנו ברכות זה פעילי פלאות. היה מתפלל באיזה סדר יום שלו, זה היה פעילי פלאות. בקיצור, אתם יודעים מה הם היו אוכלים? הרב זילבר עליו השלום, וגם הרב קניאבסקי, וגם הרב שטיינמן. אתם יודעים מה הם היו אוכלים? רק מה שנשאר מיום שבת. ובשבת, כל שבת אותו אוכל. שימו לב רבותיי. בשבת ככה זה הסדר. שים קידוש, חלות. אין חומוס, אין טחינה, אין מטבוחה, אין מטבוחה, אין כלום. יש קציצה של גפילטה פיש בצלחת, ככה. עליה יש גזר אחד כמו הכיפה של בנט. אוכלים את הדג, אחרי זה מביאים לך צלחת מרה. זה מנה שנייה. מנה שלישית, עוף מכובס שהיה בתוך המרה. בלי תבלינים, בלי כלום. אוכלים את העוף. אחרי זה, קידוח. מה מביא? מתחיל קופסת שימורים שבפנים קצת הפרסקים. אתם יודעים, הפרסקים האלה. אוכלים את זה. שלוש מנות. דג, מרה, ועוף. וקציצת מסע. זה סעודה ראשונה. כל החיים אותו דבר, אין שינוי, שום תזוזה. בבוקר, חמין, סעודה שלישית, עוד פעם דג. מה הרב היה אוכל במשך השבוע? רק מה שנשאר משבת. אין אוכל באמצע השבוע. פעם אחת אשתי, הייתי גר, הוא גר באביי ורבה, ואני גר מאחוריו סמדת רעבד. הרב תבוא אלינו, הרב תבוא אלינו, הרב תבוא אלינו, הרב תבוא אלינו. טוב, אני בא. בא אליי הביתה. וואו, איזה דבר זה, גרות הרב אצלך בבית, זה ענק שבא, נקים. הוא בא ישב אצלנו, אשתי הביאה לו פיצה. מה זה? אומרת לו פיצה.
מה זה פיצה? אז לא פיצה, זה מאכל עם גבינה צהובה. אמר לה, אני לא אוכל דבורים חדושים. הוא לא הסכים לגעת בזה. תביאו לי לשתות ואני הולך. הוא לא נגע בזה. הוא לא אכל בחיים שלו פיצה, הוא לא יודע מה זה. מה מברכים על זה? אני לא יודע מה זה. מה אני אגיד לך מה מברכים? אני לא יודע מה זה, מה יש בפנים? הוא לא יודע... אתם מבינים על מה אני מדבר אתכם? עוד ככה הרב שטיינמן, ככה הרב קניאבסקי, זה הסדר יום שלהם. ראיתם פעם... תזמין לי שווארמה. תגידי, מה אתה רוצה? מה אתה רוצה לחיים? כאילו, אף פעם זה לא תפס במקום של חשיבות, מחליא, תמשיך הלאה, מה העניין? רבותיי, שאנחנו נבין, אנשים שעוסקים בתורה ומבינים את הערך שלה, מבינים את הערך של הנשמה, ערך של העולם הבא, ומבינים שמרבה בשר, מרבה רימה. יש אנשים על חום היום, עברו לעשות ברביקיו, ואתה באת לברבי רב, אח שלי, הוא עושה נפנף. חלילה, אינני מזלזל באף אחד, אשרי ואשרי חלקם של מי שהלך, וסיים ובא ללמוד. אבל לפחות חצי הולך אל חצי ראשם. בסדר, עשית עם המשפחה, יצאת ידי חובה שלום בית, שלום משפחה, הכל בסדר. מצוין, אבל תבוא ללמוד. תבוא תשמע, 4 שיעורים, 5 שיעורים, 6 שיעורים, זכית? וואלה, כל דבר כזה, רבותיי, אתם יודעים, מכפילים את זה בכל אחד שנמצא פה, שזה בציבור. אתם יודעים איזה שכר, זה מטורף! כל אחד ואחד מאיתנו יכול להשיג עולם הבא, אין סופי. כל מילה של תורה, רבותיי, שקולה ככל התורה כולה. כל התורה כולה! תלמוד תורה כנגד כולה! כמה אפשר לזכות? כמה אפשר לעלות? אנחנו לא מאמינים בעצמנו. אנחנו לא מעריכים מספיק. רבותיי, נעריך את התורה באמת כמו זהב וכסף? אני שואל שאלה, אני יודע לפעמים אומר, טוב לי, תורת פיקושה. תגיד לי, מה אתה חושב שזה שיר? זה לא שיר, זה אמת. תגיד את האמת, יש לך שיעור תורה ומישהו קרא לך לעשות את העבודה ב100 שקל. מה ידעת? פרנסה, אחי. מה לפי זהב וכסף? אפילו 100 שקל אתה לא בא. תעזוב את זה, תבוא לשיעור. מה אתה חושב שהשם לא יחזיר לך את זה? אני עוצר שנייה ואני שואל אותך, השם לא יחזיר לך את זה? צריך להיות זמן קבוע, מרן אומר, אפילו ישלמו לו קולות שבעולם לא מזיז את השעה הזאת. למה לגמור? מבחינתי עכשיו העולם נעול. היה פעם איש אחד, כתוב בתורה, זאת התורה אדם כי ימות באוהל. מה זה זאת התורה אדם כי ימות באוהל? חזל הורי? שאתה פשוט כולם יודעים, אדם כי ימות באוהל ויש שם תרומת אוהל וכו'. אדם זאת התורה אדם כי ימות באוהל. אין התורה מתקיימת אלא במי שממית עצמו. היה יהודי אחד, הוא היה עובד כל יום צורף, מלא כסף, החנות שלו מפוצצת, בן אדם מצליח, אין דברים כאלה. אין דברים כאלה, כסף שלו חביבי עובד! והנה יום אחד, הלך להתפלל שחרי, ופתאום הוא מסתכל על הזקן ואומר, הנה, יש צבע לבן, אתה יודע מה צבע לבן? זה וינקר לכיוון בית קברות, אחי. זה אומר לך, אחי, תחין את המזוודות. אנחנו טסים. אח שלי, מתים. יש אנשים שאומרים את המילה מתים. לא, אני לא אוהב את הרב הזה. תגיד לי, מה אתה חושב שאני לא אוהב את הרב הזה? אתה לא תמות. יגיד לך, אני אגיד לך, אתה תמות בסוף. אף אחד לא נשאר פה, אני מבטיח לכם. רבותיי, דוד המלך צועק בתהילים, מגבר יחיה ולא יראה מוות. אתם מכירים את הגבר הזה? אני מחפש אותו עד היום. אין. כולם בסוף מתים, כולם נולדים, הילודים למות והמתים נחיות, נכון? לא מתים, אני רוצה להגיד לכם עוד סוד, לא מתים. הגוף מת, הנשמה, וואי, יש המשך, אחים, זה פה היה רק היומן, שם זה היה עולם האמיתי. עכשיו, בן אדם ידע, הלו, תתכונן, תכין צידה לדרך. אז האיש הזה רואה את הזקן שלו, ומתחיל לפחד, הוא אומר, כל היום כסף, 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 מה, ניקח כסף לעולם הבא? תנא באבות צועק, אין מלווים לאדם שעתתי לו כסף ולא זהב ולא בא למטובות ולא גרות, כי אם תורה מצוות ומעשים טובים ועד שנאמר, והלך לפניך צדקך, כבוד אדוני יאספך, מי ילווה אותך? פרקי דרבי אליעזר, תקשיבו טוב, משל למה הדבר דומה? אומר, משל למלך אחד, שהמלך הזה קרא לאחד הבן אדם, אחד הבנות הגיע אליהם יד. הבן אדם הזה היה 3 אוהבים הכי טובים בעולם. אחד החבר הכי טוב, השני חבר פחות, והשלישי הכי פחות. קרא לראשון, אמר, המלך קרא לי, תעשה טוב, בוא איתי. לך, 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 אל תגיד שאתה מכיר אותי, שלא תסבך אותי. אל פעמו, כל החיים הייתי איתך. לך! אמר, מה שמו, זה חבר? חבל שהלכתי איתו. בא לשני, אמר לו, אתה בא איתי? תשמע, אני אגיד לך את האמת, אני מפחד. אני אלווה אותך עד הכניסה לארמון ואני בורח.
איזה חבר אתה. אמר אם ככה, השלישי שפחות, הכי פחות השקעתי בו, שמה ילך אליו, חבל על הזמן. אבל בסוף בצרתו אמר, מה, מה אני יכול להפסיד? הלך אצלו, אמר לו, מה? המלך קרא לך? אני אבוא איתך. לא רק שאני אבוא, אני אכנס איתך. לא אכנס איתך, אני אכנס ראשון. בוא נדבר איתך על המלך, ואני לא יעזוב עד שאני... יא, איזה חבר, איך לא השקעתי בך? אמר רבי אליעזר הגדול בפרקי דרבי אליעזר, רבותיי, תקשיבו טוב, שלושת החברים הם. לאדם בעולם הזה הראשון זה הכסף. השלושה דברים בעולם עובד על הכסף, על הדולר ועל המאני. מאני! על הפלוס, אחי. כסף! מישהו אמר לי פעם, אתה יודע מה זה? מה זה לא אומר? אמר לי, זה יהודי חי. ומה זה? יהודי מת. כסף! כסף, אחי, כסף. בא להלוויה, הולך למות, מזמין אותו לבית שמעלה. כסף בוא איתי! עושה לך ככה. תגיד, אתה מטומטם, אתה יודע כמה קופצים יש עליי? היורשים רוצים לחנוק אותי, איך? לאיך יש עליי קופצים, לא צריך אותך. בא לשני, מי זה? החברים השניים, אשתו, הילדים, חברים. תשמע, אדוני, באים לך לבית כבר, תכנס בפנים, אתה מטומטם, לך. מי זה השלישי? תורה, מצוות, מעשים טובים. פעם יש לי מניין, פעם למד, פעם בא לי איזה שיעור. וחילה, כבוד התורה, אני אבוא איתך ואני אקדם לפניך, שאני בא, והלך לפניך צדקך, לפניך, כבוד השם יאספך. בקיצור, אותו יהודי רבותיי אומר, חביבי, אני בבעיה. אני כבר מזדקן ואני כל היום עושה כסף, מה, כסף יבוא איתי להלוויה? לא יבוא. הייתי רפרקים לרבי אליעזר, מה עושים? אתם יודעים מה הוא עשה? אותו יום, החנות פתוחה, החנות צריכה להיות פתוחה בשמונה, באים קליינטים, מלא כסף, זה מלא כסף. הבן אדם לא נע ולא זע. ישב נשאר עם התפילים, רחוק לישראל, לאט לאט, עם פירוש, לא סתם לקרוא. קורא רש"י, קורא את הגמרא, קורא את המשנה, קורא את המוסר, קורא את הזוהר. אחר כך פתח שולחן ערוך, התחיל ללמוד. היה שעה 12, אשתו אמרה, מה קרה לבעלי, אח שלא מת? אתה מחפש אותו, איפה הוא? ראית אותו? אמר, כן, היה בבית הכנסת, לא יודע, היום ראיתי אותו, נראה לי נהיה מקובל. נשאר עם התפילין, לומד. מה, הוא מטומטם, יש קליינטים, מפסידים כסף. עלתה לעזרת נשים, רואה את בעלה? אתה גאון מווילנה. שאלתי מלאם, הלו! תשוגע, חשבתי שאתה מת. אמרתי לה, מצוין, מהיום תזדהי לך, אני מת. חצי יום אני מת, בחצי השני אני קם את חייה. אמר לה, תגיד, משוגע, מה אני אעשה עם כל הכסף הזה? יודעת כמה כסף יש לי? מה אני אעשה איתו? מיליונים! נו מה, אני אקח אותו איתי? מה אני אעשה? מה אני אקח לעולם הבא? אמר לה, עכשיו אני מתחיל לחיות. אני מתחיל לאסוף לעולם הבא. חצי יום תחשבי שבעלך מת, בחצי השני קם את חייה. רבותיי, זה תורה, אדם כי ימות באוהל. אין התורה מתקיימת, מי שממית את עצמו בעולם של תורה, זמן הלימוד שלי, העולם מת, אין כלום. לכן, אחים יקרים, אני רוצה לומר לכם שאשריכם, אשריכם זורע על כל מים, שאתם באים ועוזבים הכל, ויש ניסיונות, וזה לא קל. אתה מריח את הריח של המנגל בחוז, על העשן באפו, ויש לי פיו תוכל, גחלי בערוי ולא. איך תדע מה זה שם עכשיו? זה בטח ורד הצלע, ורד הצלע. מה בא שם? רבותיי, אני משתגע. כל החול המועד על האש. אפילו יש כאלה בפסח, ביום של פסח, היה בלילה לסדר, בבוקר, נופפים. חול המועד, כל יום נפנב. עצמאות, רצים, כאילו. מה קרה? כמה תאכל בשר? תגיד לי, כמה? באים לקצבייה, שמור לי, שלא יקחו לי! מי אתם השתגעתם? עוד שבועיים ל"ג בעומר? שמור לי ל"ג בעומר, כבוד רב שמעון. איזה רב שמעון, רב בטטה, רב שמעון. אכפת לרב שמעון תאכל קבב, לא תאכל קבב, תגיד אתה נורמלי. לך תלמד, תקרא זוהר בלילה הזה, תעשה משהו. רבותיי, אם אנחנו נבין באמת את המהות, זה יהיה עולם אחר של חשיבה. והעולם יעזרנו על דבר כבוד שמעון.